הכנס הזה מאוד מפרה, כי אנחנו מפרים אותו גם מהכיוון של הכירורגיה הפלסטית המשחזרת, גם מהכיוון של הקוסמטיקה, של הקוסמטיקאיות שעוסקות אלפי שנים בתחום היופי, אז ככה שהרפואה האסתטית מופרית פה מהרבה כיוונים. יש כאן אווירה מאוד מקצועית, מאוד מפרגנת ומאוד מסתכלת קדימה עם חזון. אני מאוד אוהבת את כל מה שקורה כאן. להיות כאן זה להיות בתמונה. I've never been here before and I'm really really happy and excited to see your country. However, obviously the invitation came to speak about my science and about my results in terms of needling. מה את מצפה מהכנס של שנת 2024? שהוא יהיה גדול יותר, מכיל יותר, יבואו יותר אנשי מקצוע, יותר שיתופי פעולה. שהוא יהיה לפחות כמו זה. לא מפסיק לקבל הודעות מהקוסמטיקאיות על ריכוז שייטים, וזה תענוג, כי כל הדיסציפלינות נמצאות, חיבורים נמצאים, באמת המכשור הכי מוביל בארץ, ואנחנו מאוד מרוצים. אתם מוזמנים לשריין ביומן, סוף חודש אפריל, תחילת חודש מאי, אנחנו נפרסם בקרוב את התאריך, קונגרס תל אביב 2024 יוצא לדרך.